החייאת תינוק. תינוק מגיל 0 עד גיל שנה. הגעתי לתינוק. שלבים אותם שלבים. קודם כל, בטיחות. אני בודק אם יש גורם מסכן. במידה ויש גורם מסכן, אני מסלק את הגורם המסכן, או מסלק את התינוק מהגורם המסכן אל מקום בטוח יותר. לאחר שהרחקתי מקום סכנה, אני מבצע בדיקת הכרה, ובמקביל התרשמות מהירה למצב הנשימה. מבחינת רמת ההכרה, אני בודק קודם כל האם הוא בהכרה באופן מילולי. אין תגובה. גם גירוי פיזי כלשהו לא הוביל לתגובה, סימן שהוא לא בהכרה. במקביל בדקתי האם הוא נושם, או שמא הוא לא נושם, או נשימות שאינן יעילות. במידה והוא לא נושם, או הנשימות אינן יעילות, אני מתחיל באופן מיידי לבצע עיסויים. עיסוי אצל תינוק מתבצע במרכז יד החזה, בקו הפטמות באמצעות שתי אצבעות. קצב העיסוי צריך להיות קצב מהיר ביחס של כ-120 עיסויים בדקה. חשוב ללחוץ מהר, חזק ואפקטיבי. לאחר ביצוע 30 עיסויים, אני עובר לשלב ה-A, שלב פתיחת נתיב האוויר. מסתכל לתוך הפה, מזהה גוף זר, ורק אם זהיתי אני מסלק אותו החוצה באמצעות הזרת. מצאתי גוף זר וסילקתי. פתחתי נתיב אוויר, אני מטה את הראש לאחור, אבל בעדינות. באופן הבא, ומנשים. כיוון שהוא לא נושם, אני מבצע שתי הנשמות עדינות עם נפח האוויר שיש לי בחלל הפה, עד התרוממות בית החזה. באופן הבא. את ההנשמות ביצעתי כאשר השפתיים שלי הקיפו את הפה ואת האף של התינוק. באופן הבא. ומיד לאחר ההנשמות אני חוזר לבצע 30 עיסויים. קו בין הפטמות, שתי אצבעות מתחת, וכך מתבצע העיסוי. (28, 29, 30) ומיד שתי הנשמות כמו מקודם. באופן הבא.